פרשת ניצבים, 40 פסוקים. פרשת וילך, 30 פסוקים. פרשת האזינו, 52 פסוקים. יש אנשים עם 30 פסוקים, כמו וילך, כבר הולך להם, מספיק להם 30 יום, חודש אלול, כבר מגיעים מוכנים בראש השנה, והבן אדם מתעורר. כמו שדיברנו, שהשופר, רמז יש באור וישנים משנתכם. היית תגיד, אבל הרבה פעמים שמענו שופר ולא התעוררנו. נכון? יש אדם שהוא הולך לישון, מכין לעצמו שעון מעורר, הוא לא מתעורר. זה חופר לשכן שלו, והוא לא מתעורר מזה בכלל. למה? אבל השעון מעורר מעורר. נכון, הוא מעורר. השאלה היא את מי הוא מעורר. ככל שהשנה עמוקה יותר, אז השעון לא מעורר אותו. אז השופר הוא מעורר, זה בלי ספק. רק אם אנחנו לא מתעוררים, אז צריך לחפש איזה סם הרדמה לקחנו. אז יש אדם 30 יום, מספיק לו, זה וילך. יש אדם, לא מספיק לו 30 יום, צריך 40 יום, עוד 10 ימי תשובה, זה ניצבים. ויש אדם שצריך את ה-51 יום עם ההושענה רבה ושמחת תורה, זה 52 פסוקים. זה כל אחד לפי דרגתו ולפי השיעור שלו. יש עד חנוכה. זה האזין. טוב, כתוב בפסוק שמשה רבנו אמר ליהושע, ויקרא משה ליהושע, ויאמר אליו, לעיני כל ישראל, חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותם לתת להם, ואתה תנחילנה אותם. ואדוני הוא ההולך לפניך, הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. יש כאן רמז. אומר המשך חכמה, משה רבנו אמר ליהושע, זה נכון שגם המלך מצווה לבלתי רום לבבו מאחיו. גם מלך, זה לא אומר שאם הוא מלך ויושב על הכיסא, גם הוא יש לו ציווי שלא ירום לבבו, שלא יגבה ליבו. אבל מכל מקום, הגמרא אומרת במסכת מכות, יהושפט מלך יהודה, כשהיה רואה תלמיד חכם, היה קם מכיסאו, מחבק אותו, מנשק אותו, אומר לו אבי אבי, רבי רבי, מורי מורי, היה מכבד תלמידי החכמים. אומר המשך חכמה, כל זה בצנעה. בפרסיה, מלך שמחר על כבודו, אין כבודו מחול. ויותר מזה, הגמרא במסכת יומה בדף כ"ב אומרת, מפני מה נענה שאול שהמלכות שלו לא נמשכה כמו דוד, מלכות בית דוד נמשכה לדורות. שאול נקטעה לו המלוכה. אומרת הגמרא, בגלל ששאול שמע, כשמשכו אותו למלך, שמע כמה נערים שלא רצו להביא לו מנחה, כי איזה מלך, זה מלך זה בכלל. ושאול שתק, שאול היה צנוע, היה ענב, נחבא אל הכלים, אז הוא שתק. הייתה עליו תביעה, מה זה שתקת? למה לא מחית? זה מורד במלכות זה, אתה צריך למיד לשלוח חיילים לתפוס אותם, תפוס אותם מהאוזן. אם אתה נמשכת למלך, אז אתה כלפי העם צריך להראות, צריך לשדר חוזק. לא להראות שאתה כזה רך. אומר לו משה ליהושע, גם אם אתה ענב בעיני עצמך, גם אם אתה לא כל כך מכיר את הערך שלך, אבל ויאמר אליו, לעני כל ישראל, חזק ואמץ. כלפי עם ישראל אתה צריך להראות שאתה חזק, שאתה אמיץ. לא כזה רך, כי אסור להראות רך וחיקר, אתה צריך להראות חוזק. המערש קלוגר מוסיף על זה רמז יפה. הטעמים, טעמי המקרא, זה לעיני כל ישראל, זה ריקה, לעיני כל ישראל, חזק ואמץ. מחברים את הלעיני כל ישראל עם החזק ואמץ. אז הוא אומר, למה מחברים את הלעיני כל ישראל עם החזק ואמץ? הרי צריך לומר, ויאמר אליו, מה משה אמר? חזק ואמץ. ואיך הוא אומר את זה? הוא אומר את זה לעיני כל ישראל. למה אתה מחבר את הלעיני כל ישראל עם החזק ואמץ? זה הרמז. משה התכוון להגיד לו, תשמע, אתה לעיני כל ישראל, אתה צריך להיות חזק, אתה צריך להיות אמיץ. זה מה שאני רוצה לרמוז לך. לכן מחברים את זה. טעמי המקרא הם רומזים הרבה פעמים גם לפשט הפסוקים. בהמשך, מה שקראנו, ואדוני, הוא ההולך לפניך, הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. אז תראו, כתוב כאן 4 פעמים המילה לא. אבל פעמיים כתוב לא, פעמיים כתוב ולא. לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. רמז יפה, אומר השפתי כהן על התורה. כתוב, הוא אומר ככה, לא ירפך ולא יעזבך, תעשה
כמה זה גימטריה? לא, ולא, לא, ולא. לפעמיים לא, לפעמיים ולא. ביחד, 136. כן, כן, כן. 31, 36, פעמיים. פעמיים, 31, כן. 136. 136 זה קול. קול. תפילה. אומר, אתה רוצה לדעת איך הקדוש ברוך הוא לא ירפך ולא יעזבך? תשתמש עם הכוח של התפילה. תדע, הכוח של התפילה שלך הוא כוח חזק מאוד. הרמב"ן, מעניין מאוד, הרמב"ן בפרשת שמות, פרק לא, תלמלא כתוב, אז אנחנו לא היינו אומרים כזה דבר. אבל הרמב"ן, רבנו משה בר נחמן, אומר, כשהקדוש ברוך הוא שלח את משה, משה היה כבד פה וכבד לשון, ערל שפתיים, אומר, למה הקדוש ברוך הוא לא ריפא את משה? הקדוש ברוך הוא קרע את הים, הגיס סלב, נתן להם את התורה, 10 מכות, זה ה-10 מכות, זה הדוגמיות, אנחנו אומרים 250 על הים, עוד כמה, אני לא יודע, במצרים, כל אחד עם הדעות שלו, התנאים, כל כך הרבה ניסים ונפלאות הקדוש ברוך הוא עשה. לרפות בן אדם אחד, לתת לו שיוכל לדבר, מה, אתה לא יכול? לשנות את הפה של משה שיוכל לדבר טוב? למה היה צריך לעשות את זה בצורה כזאת? אהרון אחיך יהיה נביאך. הרמב"ן מביא כמה פירושים. אומר, והנכון בעיניי, והנכון מה שנראה לי, הקדוש ברוך הוא לא ריפא את משה, כי משה לא ביקש. לא ביקשת, לא תקבל. מי שלא מתפלל, מפסיד. אין הוקוס פוקוס, אני לא אתן לבד. תתפלל. ואדם עין, ולעבוד את האדמה. השם לא ימטיר, כתוב בפרשת בראשית. הקדוש ברוך הוא לא ימטיר גשם. למה? כי אין אדם, אין עדיין אדם, אומר רש"י, שמה שיבקש על הגשמים. הקדוש ברוך הוא ברא עולם שלם. הוא מחכה לך שאתה תתפלל. לפעמים יש ישועה שכבר מוכנה ככה מאחורי הדלת. רק תפתח. הפתיחת הדלת זה התפילה של הבן אדם. תבקש, תשתמש עם הקול שלך. אומר, זה מה שכתוב. לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. לא, לא ולא. אבל תשתמש בכוח של התפילה שלך. שלא משתמש בכוח של התפילה, מאבד. לכן כתוב, וירם קרן לעמו, אנחנו אומרים בתהילים, כל יום אומרים את זה בפסוקי דזמרה, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו. וירם קרן לעמו, ראשי תיבות, וירם ו, קרן קוף, לעמו, למד, קול. הנה, יש לך את הקול, יש לך את התפילה, שאדם יכול להתפלל ולבקש, ואז תקרא והשם יענה, תשבע ויאמר הנני. כתוב, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומרך לבה. אדם, יש בסדר של התשובה, יש צום קול ממון. צום קול ממון, צום זה 136, קול 136, ממון 136. זה סדר של התשובה. תשובה, תפילה, צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. יבוא האדם, אחרי 120 יגידו לו, למה לא צמת? תגיד, מה אתם רואים, אני כזה חלשלוש. יום אחד אני צם ראשך עלייך ככרמל, הראש שלי מסתובב כמו קרוסלה. לא יכול לצום. טוב, למה לא נתת צדקה? היית עושה פדיון, תענית. אני כזה תפרן, לא מסיים את החודש. כל הזמן אני מקבל טלפונים מהבנק, בעל המינוס שלי. איך אני אתן עוד צדקות? טוב. אז על הצום יש לך תשובה. על הממון יש לך תשובה. כל למה לא התפללת? זה יש לך תשובה? זה לא עולה כסף. זה לא צריך להיות, זה אתה יכול להתפלל בשקט. הפוך, כתוב שמי שמשמיע הכל בתפילתו, הרי זה מקטני האמנה. לא מתפללים בצעקות, אל תצעק, תפלל בשקט, אף אחד לא צריך לשמוע. הקדוש ברוך הוא ישמע. כי קולך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב. הקול שלך הוא ערב על הצום ועל הממון. ערב זה גימטריה 272. זה 136 כפול 2. זה הצום והממון. אז 136 כפול 2, זה 272. קולך ערב, הקול שלך ערב על הצום והממון. זאת אומרת, אם אתה לא מתפלל, אז אין לך תירוץ. גם זה לא יקבלו את התירוץ הזה, לא יקבלו שום תירוץ. אם בן אדם מתפלל, טוב, התפללתי, יש לי כבר כיסוי, מה שאני יכול עשיתי. אם בן אדם עושה מה שהוא יכול, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו. אבל אם בן אדם ככה מעביר, אבל צריך לנצל את הזמנים האלו. הקדוש ברוך הוא קרוב, דיברנו על זה אתמול. דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב. שבת תשובה, תשובה ישראל עד השם אלוהיך, כי חשלת בעווניך. אומרים בסוף ההפטרה, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו ממקדם. אומר רבן איש חי, מה זה תיתן אמת ליעקב? אז הוא אומר, מצאנו שאברהם אבינו שלח
אברהם אבינו שלח את אליעזר שיביא קלה, יביא את רבקה, יביא ליצחק. אומר, מצאנו שיעקב לא הלך לשלח ללבן שיביא לו את הבנות שלו. יעקב, יצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. הוא הלך. אז מצאנו שפעם הקלה באה לחתן, מצאנו פעם שהחתן הלך אצל הקלה. הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל זה כביכול דוגמה של חתן וקלה. נו, מה עושים? הנה לך כמו יצחק, אז הקלה צריכה ללכת לחתן. אז הקדוש ברוך הוא יגיד, שובה ישראל, שובו אליי, והשובה עליכם. אנחנו אומרים לו, השיבנו השם אליך, ואז נשובה. קודם אתה תתחיל, תפתח לנו, אנחנו נבוא. אומר הנביא, תיתן אמת ליעקב. אנחנו רוצים שתפסוק כמו יעקב אבינו, שהחתן הלך אצל הקלה. ואז ממילא, השיבנו השם אליך, ואז אנחנו נשובה. זה ככה אומר רבי נשחי. הימים האלו ימים גדולים מאוד. דיברנו אתמול, כל המושג הזה של תשובה, אין לזה הבנה. שאלו לה חוכמה הנפש החוטאת, מה דינה? שלמה המלך אמר, חטאים תרדף רעה, שלמה המלך במשלה. זה המושג של חוכמה. שאלו לה נבואה, נפש החוטאת, מה דינה? אמרה, נפש החוטאת תמות, ככה יחזקאל הנביא אמר, נפש החוטאת, חטא, תערוף לו את הראש, אין מה לעשות. שאלו לה תורה, אמרה, יביא קורבן ויתכפר. שאלו לקדוש ברוך הוא ואמר יעשה תשובה ויתכפר. אין... לא נבין את זה בשכל אנוש. איך התשובה תפעל, איך התשובה תתקבל. ויותר מזה שהקדוש ברוך הוא מלך שהוא רוצה בתשובה, חנון המרבה לסלוח, אבל התשובה פשוטה. אנחנו אומרים, אבינו מלכנו, חטאנו לפניך רחם עלינו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נכון שהוא מלך, אבל הוא גם אבא. ואם הוא אבא שלנו, אז ממילא כל השאלות הזה מתרצות מעליהם, מתרצות, לא קשה כלום, אבא שלנו, הוא רוצה אותנו. אז הוא תמיד דואג, הוא תמיד, הנה זה עומד אחר כותלנו, הוא רוצה שאנחנו נחזור אליו. לכן אדם שיתפוס את הימים האלו אשרה ואשרה חלקו. ידוע מה שרבי נתנאי בשיץ מביא ביערות דבש, בשבוע הזה, בימים שנשארים, כל יום מתקן את כל היומו, כל הימים. מחר יום שישי, מתקן כל ימי שישי שהיה. שבת מתקן את כל השבתות של השנה שעברה. ראשון מתקן את כל ימי ראשון. שני מתקן את כל ימי שני. שלישי מתקן את כל ימי שלישי. יש לך פתרון, יש לך עכשיו משהו שבקלי קלות אתה מתקן את כל מה שהיה בכל ימי ראשון, בכל ימי שני, בכל ימי שלישי, בכל ימי שבת. מי צריך להיות... דיברנו על זה בתחילת חודש אלול. איזה הוא שוטה זה המאבד מה שנותנים לו, נכון? למדנו את זה בחגיגה. מי שמאבד מה שנותנים לו, נותנים לך כזה אוצר יקר. אתה פה, אתה רובץ על יעלומים, תתפוס כל דקה. אפילו יועץ אומר שבימים האלו, שעה אחת, זה שווה כמו כמה ימים במשך שערימות השנה. שעה אחת שאתה תופס ספר תהילים וקורא, אשרי מי שיגמור ספר תהילים בשבת, או ביום שישי, שהכל אחד יעשה לפי מה שמסתדר לו, כן? לא לשגע את כל העולם. לבוא לבית, להגיד, טוב, היום אין אוכל, אין קידוש, עד שאני מסיים ספר תהילים. זה משוגע זה, הקדוש ברוך הוא לוקח את הספר תהילים שלו, לא יודע איפה זה, מי צריך כזה דבר? צריך לעשות את זה בצורה טובה, כן, אבל מה שבן אדם יכול, שבן אדם יתפוס. כי מה שבן אדם עושה זה כל כך חביב בעיני השם, גם אם בעינינו זה נתפס כדבר פשוט. סיפר איזה רב אחד, היה רב בדרום אפריקה, שנים רבות היה רב שמה, הוא מספר שהיה לו איזה הנאה מסוימת, הוא היה אוהב לתרום דם. לתרום דם, למה לא? חסד, לתת דם שלי ליהודי, להציל חיים. אז הוא היה, הוא מספר שיום אחד הוא היה צריך למסור שיעור באיזה שכונה מרוחקת, זוהר, וזה לא כמו פיור, אשקלון, דרום אפריקה, אתה צריך לנסוע מרחקים. הוא אומר, הוא היה צריך למסור שיעור, הוא בא לצאת, הטלפון מצלצל. אומרים לו שיש איזה מצב של חולה מסוכן וחייבים מנת דם, צריכים כמה מנות דם, והוא היה תורם שהוא תמיד היה תורם. אז הוא אומר, מה, תשמע, אני עכשיו בדיוק בדרך לשיעור, הייתי נותן בשמחה, אבל מה אני יכול לעשות? אז אומר לו, תנסה למצוא, אני מחכה לך כמה דקות, חוזר אחרי כמה דקות, אומר, תשמע, לא מצאתי. אומר, טוב, אני אצלצל. שם לשיעור, להגיד שאני מתעכב, עד שאני אתרוב, עוד כמה זמן. צלצל, אומר שהוא תרם. אחרי שהוא תרם, אז הוא אומר, הגיע ערב יום כיפור, או יום לפני יום כיפור. הוא היה רב, אומר, אני יושב בחדר, חדר הלימוד,
ואני חושב, צריך לדבר בכל נדרה, צריך לדבר ביום הכיפורים, לדרוש, לחפש איזה רעיון, מה לדבר, מה... ואומר, משום מה, הקדוש ברוך הוא סתם שער הבינה, אין לי, לא רוצה פתח. אני קורא, אבל זה לא זה, צריך משהו... אומר שתוך כדי שהוא מכין שם את הזה, פתאום הוא שומע הדפיקה על הדלת. עומר, עומדת שם ילדה בדלת, עם עציץ, עם פרחים, זר של פרחים. היא נותנת לו ואומרת לו, הרב, אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהצלת את החיים שלי עם המנת דם שנתת לי. ונתנה לו את העציץ הזה. הוא אומר, הוא נכנס לבית, סגר את הדלת, אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, זהו, נתת לי רעיון. ואז הוא דרש לאנשים, אמר, תראו מה זה. מה אני עשיתי כבר? אומר, אבל איך כתוב שהוא תשורה אין להביא. בן אדם מביא לך איזה... היא כאילו... היא לא יודעת איך לבטות את מה שזה. אתה נתת לי את כל החיים שלי, הצלת אותי. מה אני יכולה לתת לך? אני נתן לך זר של פרחים. אומר אדם היהודי, מה הוא כבר נותן לקדוש ברוך הוא? מה ייתן לך אדם כי יצדק וכי ירשע? מה כבר מה, התפילה שלי תעשה, או אני אניח תפילין לך, אבל מה זה כבר ייתן? לקדוש ברוך הוא זה ייתן, זה משהו כמו שאתה נותן איזה זר של פרחים, זה משהו סמלי, אבל זה מבטא את כל ה... אני העבד שלך, ריבונו של העולם, ואתה המלך שלי, ומה שאני יכול אני אעשה. אבל זה, תעשה משהו, תחו עמכם דברים ושובו אל השם. זה הימים האלו, ימי הרחמים, ימים של רצון, ימים של הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, והוא קרוב אלינו. אשרי מי שיתפוס את הימים אלו, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, לעשות את התשובה באמת, כמו שהקדוש ברוך הוא חפץ, ונזכה להשיבנו השם אליך ונשוע, עדי שמנו כקדם, נזכה לגמר חתימה טובה, אנחנו וכל כלל ישראל. אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, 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 א